שלום חברים, זאב, מנכ"ל סניף צפון של חברת סקסס. אני שוב איתכם בסרטון מהסדרה למידה מהשטח, על פי הטכנולוגיה הניהולית של הברד. אני רוצה לדבר איתכם היום על משהו שקרה לי במשרד עם אחד העובדים שלי, ואני בטוח שזה קורה גם אצלכם. עובד קיבל הוראה לצפות בהדרכה. הדרכה להפעיל איזושהי תוכנה. כששאלתי אם הוא עשה, אז הוא אמר שכן, הוא שמע. מה התברר? שהרמקולים במחשב לא עבדו. או לא היו מחוברים. זאת אומרת שהוא לא שמע את ההדרכה, אלא הוא ראה את ההדרכה. מה הוא ראה בהדרכה? את השקופיות שרצות שם והוא קרא אותן. זאת אומרת, 99% מההדרכה הזאת הוא לא ראה. והוא דיווח את זה כמשהו שבוצע. ואז הדבר הזה יצר הרבה מאוד תקשורת ובלבולי מוח, ואז בסוף גיליתי שהוא בעצם לא יודע עדיין לעבוד עם התוכנה, כי הוא לא למד אותה. וזהו. ומה שרלוונטי, אני רוצה לקרוא לכם קטע ממאמר מהספר הזה, זה מאמר שנקרא דברים שבוצעו חלקית, דברים שלא בוצעו ופיגור מצטבר. והוא אומר כזה דבר, פיגורים מצטברים מתרחשים מסיבות שונות. אבל שני הסוגים העיקריים הם, אחד, דברים בלתי מבוצעים, ושתיים, דברים שבוצעו חלקית. עכשיו, הוא ממשיך ומסביר פה במאמר שאם למשל יש מפעל שמייצר מכוניות, אז דברים שבוצעו חלקית יהיו חצאי מכוניות. אז כמובן שיש דברים שהם פחות בולטים כמו חצי אוטו, אבל הוראה שמבוצעת באופן חלקי, קצת קשה לזהות, ואז זה מייצר כל כך הרבה תנועה מיותרת ובזבוזי זמן וכסף. אז הטיפ שלי להיום זה תקפידו לקבל מה שנקרא הוכחה לזה שההוראה שלכם בוצעה, ובוצעה במלואה ולא רק חלקית. כי אם רק בוצעה חלקית, זה כאילו שהיא לא בוצעה בכלל, וזה רק מייצר אחר כך עוד תנועה, הרבה מאוד רעש, בזבוז זמן, עצבים וכו'. אין דבר כזה בוצעה חלקית, אין חצי הריון, או שזה בוצע או שזה לא בוצע, וזהו. ניפגש בסרטון הבא, להתראות.